القوات المسلحة اليمنية تؤكد على ما يلي: استعدادها الكامل لاستئناف عملياتها العسكرية ضد العدو الإسرائيلي في حال قرر استئناف عدوانه على غزة. إن القوات المسلحة اليمنية لن تتردد في توسيع عملياتها العسكرية ضد الكيان الإسرائيلي لتشمل أهدافا لا يتوقعها في البر أو البحر. إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة في منع السفن الإسرائيلية في البحر الأحمر، وسوف تتخذ المزيد من الإجراءات لضمان التنفيذ الكامل لهذا القرار. במהלך הלילה התעקשנו על מימוש המתווה הנוכחי להשבת הנשים והילדים, וכך נעשה גם למחר. המתווכים, קטר ומצרים, מחויבים גם הם למימוש ההסכם כדי שההפוגה תימשך. צה"ל מוכן להמשך המלחמה. אנחנו ערוכים להתקפה בכל שעה, גם הלילה, גם מחר. אנחנו ערוכים להתקפה בכל שעה. ארגון הטרור חמאס מציג תיעוד אכזרי וקשה של ירדן ביבס. ליבנו איתו ועם משפחת ביבס כולה. נמשיך לפעול בכל דרך להשבת כלל חטופינו. מדובר במעשה של טרור פסיכולוגי שחמאס מפעיל מול משפחות חטופים, אזרחי ישראל והעולם כולו. מטרתו להפעיל לחץ, להכאיב, לפגוע בחוסן שלנו. הטענות של חמאס על משפחת ביבס עדיין אינן מאומתות. אני חוזר, הן עדיין אינן מאומתות. והדבר שב ומדגיש את מה שהמתווכים והעולם חייבים לדרוש מחמאס. השבת אנשים והילדים ובדיקת מצבם הרפואי של החטופים על ידי הצלב האדום או ארגון בינלאומי אחר. זה המתווה, זה ההסכם שסוכם, וכך אנחנו נערכים גם למחר. So obviously we continue to believe that Israel has the right and responsibility to go after Hamas. They have spoken for their military campaign, and they have said very clearly that that when these pauses are over, they intend to go back at it. And as they make that decision, they'll continue to find support from the United States in terms of the tools and capabilities, the weapon systems that they need, as well as the advice and the perspectives that we can offer in terms of urban warfare.